כדור זה נרכש על ידי באושוויץ תמורת חלק ממנת לחם היומית שלי. עם הסידור הזה עברתי כל מסע ייסורים במחלות מוות וריכוז בגרמניה. את הסידור הזה הנני תורם היום ליד ושם למסגרת לדורות הבאים. יד ושם על הר הזיכרון בירושלים הינו חלוץ בתחום הנצחת זיכרון השואה. שימור אופיו היהודי ומשמעותו האוניברסלית מאפשר ליד ושם להנחיל מסר מאתגר ומחייב של זיכרון, זהות ואנושיות. עם תום מלחמת העולם השנייה, רבים האמינו כי זיכרון השואה יהווה גורם מרתיע. למרבה הצער, שנאה, אלימות והחשת שואה הם עדיין בגדר מציאות יומיומית. It's a certain attempt that comes from so many quarters to make people forget or distort the tragedy that struck our people. העובדות הבלתי ניתנות לערעור על השואה עומדות לנצח כמצפן מוסרי בעבור ילדינו. אם לוקחים לי את ההורים, ממילא החיים שלי לא שווים כלום, ואין לי מה להפסיד. כך שתוך 7 חודשים שגלתי את אבא, אח ואמא. נשארתי שרדית יחיד בכל המשפחה. זה מה שגרמנים עם אח שמם בזכרם עוללו לנו. וזה דברים שאסור לשכוח. מצד שני, יש לנו נקמה שזכינו, יש עוד השרידים, זכו לכל לגדל משפחות, משפחות לתפארת, אני בניהם. וזו הנקמה והנחמה. ניצולים אלה שחזרו מהתופת ושבכוחות נפש אדירים שיקמו את חייהם והקימו משפחות במדינה שזה עתה נולדה, הנה מקור ההשראה לדור החדש. עם ציון שנת ה-60 להקמת מדינת ישראל, הנחלת מורשתם של ניצולי השואה היא אחריות המוטלת על כתפינו. הביקור ברחבי יד ושם הוא מסע של ניגודים חדים בין סבל לתקווה, שנאה וחמלה, ובין אדישות לתושייה אל מול פני המוות. ביד ושם אנו זוכרים, הבחירה היא בידינו.